שלום. שנה האחרונה יחד איתכם עשינו דברים נפלאים. עשינו דברים שמובילים ומצעידים את הגליל קדימה. בנושא ההתיישבות המשכנו במתן הסבסוד שאנחנו נותנים בעלויות הקרקע. הדברים האלה כמובן מאפשרים להרבה מאוד אנשים לשים את יהבם על הגליל. המשימה שלנו זה לשנות את המגמה. להביא את אנשים שיש להם אידיאל ורצון לגליל. אני קודם כל גאה בילדים ובדור שאנחנו פה מגדלים בעיר. גרים בצפת, אנשים מטורפים על העיר, כל אחד מצא את הפינה שלו. בפרויקט הזה של מיפוי כבישים ומספור בתים אנחנו רואים מהפכה. זה כלי מאוד חשוב בשבילנו, גם כלכלית, גם חברתית. מרכזי הצעירים נותנים מענה לאוכלוסיית הצעירים בגילאי 18 עד 40. בשנת 2012 עשינו קפיצת מדרגה בכל תחום המעורבות החברתית ובתחום פיתוח הקריירה. כל שקל שמושקע היום בגליל מכפיל עצמו ומגיע למקסימום תוצאה. בתחום החינוך צעדנו צעד גדול קדימה, ואנחנו ממשיכים ומיישמים את התוכניות צעד אחר צעד, כי חינוך הוא המפתח לצמצום פערים. פרויקט הדגל של המשרד בשנתיים האחרונות הוא הפקולטה לרפואה בצפת. הפקולטה לרפואה השנה מסיימים בה כבר כמעט 300 סטודנטים. בהבשלה מלאה זה יגיע ל-1,000 סטודנטים. תחושת השייכות, תחושת הכיבוש, תחושת ההצלחה שילד יכול לחוות תוך כדי הפעילות הזו, הוא מענה להמון המון ילדים שהיום אנחנו יודעים שזה אחד מהצרכים שלהם ופתאום אנחנו רואים את העלייה בתפקוד שלהם. אבל כולנו יודעים, הגליל הוא המקום היפה ביותר שיש. אוצרות הטבע, אתרי המורשת, הם היפים ביותר בעולם. אנחנו כמובן רוצים להמשיך ולסייע לאותם מוקדי תיירות, להמשיך ולהיות אבן שואבת לכל אותם ישראלים רבים שבאים ורוצים לבקר בגליל הנפלא. היו אלפי ועשרות אלפי מטיילים שטיילו ברחבי הגליל בכפרים הדרוזים והצ'רקסים ועשה שמח גם למטיילים וגם לתושבים. חלקם הגדול של הפסטיבלים הם ללא עלות. כל הקהל מוזמן לבוא ולקחת חלק מאותם הנאות גליליות שלא קיימות במרכז הארץ. משרד התיירות, יחד עם הרשות לפיתוח הגליל ועמותות התיירות, מייצרות במהלך כל השנה רצף של פעילויות על מנת למשוך את התיירים להגיע למרחב שלנו. תחום התעסוקה, קמנו יריד תעסוקה גדול מאוד, שם יצאנו אלפי משרות, שדרגנו את אזורי התעשייה, והבאנו לכך שהיום רבים רוצים להישאר ולגור בגליל כי הם מוצאים גם מקום עבודה. איך עלה הרעיון לעשות יריד תעסוקה כזה? אני אגיד לך, זיהינו שהמחסום המרכזי בפני מעבר לגור בגליל ובעמק הוא נושא של תעסוקה. פעם ראשונה שאנחנו עושים יריד כזה, בהיקף כזה גדול, יש פה 130 מפעלים שבאים להציג מגוון מאוד מאוד רחב בכל התחומים. קיבלתי תמיכה, קיבלתי כאילו אני לא לבד. אני חושבת שזו תרומה נהדרת גם לנו, פשוט העסקים, כדי לקדם ולהמשיך לעסוק בעסק שלנו וגם ביכולת שלנו לתמוך בנשים אחרות.
בעצם רצינו להעלות את הרמה של האיכות, מרגישים את השינוי במוצרים, לקוחות מרגישים את השינוי. אנחנו בשנה הזאת עשינו שורה ארוכה של פעילויות, שורה ארוכה של דברים שכולם מקרבים אותנו לעבר היעד, היעד הגדול שאני מאמין בו, הבאת 300,000 תושבים נוספים לגליל בעשור הקרוב. בעזרתכם, ראשי הרשויות, אנו עושים את קפיצת המדרגה האמיתית. יחד איתכם אנחנו עושים זאת, ובלעדיכם לא יכולנו לעשות זאת. תודה רבה לכם.